שם הריקוד, מאמא, מאמא שלי. אנחנו, הריקוד ברוסית, אנחנו מתחילים. ימין, שמאל, ימין, על קו מעגל, ימין, שמאל, חילוף בימין, שמאל, ימין, לאחור ולפנים בשמאל. הולכים על הקו, 2, 3, הנף שמאל, שמאל, ימין, הנף ימין, זה חלק ראשון. ימין, 2, מאוד פשוט, שמאל, ימין, לאחור ולפנים, open, cross, handling. And left, right, and lean. Second part, on the line. 1, 2, cha-cha-cha. Left, right, back to 3. Forward, back. Step, point. Doing circle. Again. 1, 2, cha-cha-cha. Small, yemin, le'achor, le'fanim. Kadima, achora, yemin, small, small, yemin. Toch kede sivuv. Chelek shlishi le'merkaz ma'agal. כל הריקוד ברקוד של אימא, 1, 2, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. כפיפה לפנים בימין ולאחור, כפיפה בימין וסיבוב החוצה, 2 צעדים. כמעט אותו משפט החוצה, ימין, שמאל, צ'ה, צ'ה, צ'ה. צ'ה, צ'ה, צ'ה בשמאל, כפיפה לפנים ולאחור בימין. ועכשיו אנחנו עושים חצי סיבוב, פנינו למרכז, אחורה וקדימה. החלק הבא אין לו קטע סימטרי, צריך רק להבין אותו. חילוף, פתח סגור פתח, לאחור ולפנים נקודה. 1, 2. בואו נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. פסיעה, נקודה שמאל, חילוף לצד שני בשמאל. אחורה, 2, 3, עצור. עוד פעם, ימין, ימין, אחורה, לאט, עצור. 7, 8, פסיעה, נקודה בשמאל, חילוף לצד שני, אחורה לאט בימין ושמאל, נקודה. אחורה, 2, 3, נקודה, זה הקטע השלישי בקטע החלק הזה, פסיעה, נקודה, פסיעה, שיוף למרכז מעגל, כפיפה בימין וציר חזק החוצה, שהיה שמאל, ימין, שמאל. וזה חוזר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לאט, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כפיפה בימין, 3, 4, 5, 6, 7, 8. קטע מעבר שמוביל אותנו לתחילת הריקוד. משקל בימין, סיכול לאחור, סיכול לפנים וסיבוב על 2. ואנחנו מתחילים את הריקוד. מההתחלה איתכם בבית, תודה רבה. מאמא שלי. Как люблю твои, мама, руки, ты обнимаешь.
שני